אני שמעתי על ההסכם שחתמת את בן והייתי שמחה להציץ בו. ואת אומרת את זה בתור העורכת דין או בתור האקסית שלך עם אחיו? זה משנה? לא, כי אולי יש לך משהו להסתיר? הנה. את מוזמנת לקרוא את כל 230 הסעיפים, בבקשה. טעם לקילי. טוב? מה את עושה? זהו, אין הסכם יותר. ואת לא תנסי את בן, את שומעת? הוא משפחה. א', למה את חושבת שיש רק עותק אחד? וב', יש לך רעיון אחר, אולי לחסות את הגירעון של העירייה? את רוצה לא לתרום כמה פיתות חמודה? או שתחסי את זה עם אמבה שלך, למה זה נשמע לי רעיון מדהים. אל תדאגי, אני אמצא משהו. אחלה. אז עד שתמצאי משהו, אנחנו נתחיל עם הבנייה, אוקיי? את ממש מתגעגעת לכלא, אני רואה. גברת גילה, היית עושה בדיוק אותו דבר. א', אני לא גברת, אני עוד בנעוריי. וב', את לא מכירה אותי. חכי.